לאחר ימי הדין של ראש השנה ולאחר מכן עשרת ימי תשובה, ימים של ניקיון, של טהרה, מגיעים הימים של חג הסוכות שהם ימים של שמחה, כמו שכתוב בתורה, ושמחת בחגיך. מקום אחר כתוב, בסוכות ישבו שבעת ימים, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציאי אותם מארץ מצרים. כי באמת כשאדם טהור ונקי יכול להיות שמח באמת. סוכות זמן של ארעיות, שאדם מרגיש שכל העולם הזה הוא הבל, גם אם הוא עשיר גדול שגר בארמון פאר, בחג הסוכות יוצא וגר באיזה צריף עם שכח של צמחים. כשיש ארעיות, יש ענווה, יש גם שמחה. יחד עם התוהר של הימים שלפני, כמו שכתוב, אור זרוע לצדיק ולשרה לב שמחה. אחרי שאדם ישר לב, אז יכול להגיע לימים של השמחה כמו שצריך. היום אנחנו חיים בתקופה שהרבה מתעוררים, הרבה מתחזקים, ואנשים שבעבר לא היו רגילים לבנות סוכות, בונים סוכה, רוצים לקיים מצוות סוכה, אז כדאי ללמוד את ההלכות המרכזיות, העיקריות, כדי שהסוכה באמת תהיה כשרה, ולא לאחר כל העמל והתרחה שתורכים, בסוף יוצא שישבו בסוכה שלא מקיימים בה מצוות סוכה. לומדים מפסוקים כמה וכמה הלכות שנוגעות לבנייה של הסוכה, למיקום של הסוכה, ממה צריך להיות הסכך, כמה דפנות צריך שיהיה, ועוד כמה פרטי דינים שנתבונן בהם בעזרת השם יחד. ראשית נפתח במיקום של הסוכה. ההגדרה של סוכה, שהסכך הוא זה שמשמש תקרה. אבל אם מעל הסכך יש תקרה אחרת, למשל אנשים שגרים בבתים שיש בהם מרפסות, אבל מעל המרפסת יש תקרה שהיא בעצם הרצפה של המרפסת שמלמעלה. סוכה כזו היא סוכה פסולה. או אדם שבונה את הבית, את הסוכה בתוך ביתו, או סוכה שהוא בונה אותה מתחת עץ, יש ענפים של עץ, שזה מחובר לקרקע, ומתחת זה בונה סוכה ומסכך. הרי הסכך שלמעלה, של העץ שמחובר לקרקע, הוא פסול. הסכך צריך שיהיה מן הצומח, וצריך שיהיה תלוש, לא מחובר לקרקע. לכן צריך להקפיד כשבונים את הסוכה, לראות שהיא נמצאת תחת כיפת השמיים. יש מקומות שהמרפסות של הבתים בנויות בצורה מדורגת. כלומר, לכל מרפסת, חצי מהמרפסת תחת כיפת השמיים וחצי מקורה, כי המרפסת שמהקומה מעל מתחילה מהאמצע וממשיכה הלאה. באופן כזה, יכולים לבנות סוכה בכל המרפסת, אבל החלק שנמצא מתחת המרפסת השנייה זה חלק שהוא פסול. המקום שניתן לצאת בו ידי חובת מצוות סוכה, זה החצי שנמצא מתחת כיפת הרקיע, כי בסוכה לא צריך שיהיו ארבעה דפנות. מעיקר הדין, אם יש אפילו רק שלוש דפנות לסוכה, כבר היא נחשבת סוכה כשרה. גם בשיעור של הגודל של הדפנות, יש הגדרות הלכתיות, מהו השיעור של הדפנות הן לגובה והן לרוחב. סוכה שהיא פחות משבעה טפחים, אי אפשר לשבת בתוכה. כשאדם יושב ואוכל ושותה, צריך שיהיה ראשו ורובו ושולחנו שיהיה נמצא בסוכה. וכאשר יש לו סוכה פחות משבעה טפחים, אין לו מקום לשבת שם כמו שצריך. לכן הסוכה הזו פסולה. שבעה טפחים זה מינימום, על פי שמי בונה סוכה כזו של שבעה טפחים. טפח זה שיעור, כשאתה סוגר את היד, זה השיעור של טפח. אצל אדם בינוני זה 8 סנטימטרים, יש אומרים 9.6. שתי דעות מה ההגדרה ההלכתית של טפח, אם זה 8 סנטימטר או 9.6. להלכה 8. אז 7 טפחים, 7 כפול 8, 56 סנטימטר, זה המינימום שצריך שיהיה הרוחב של הדופן. אז אם יש לך דופן 56 על 56 ועוד 56, סך הכל 3 דפנות, אף על פי שאין את הצד הרביעי, אלא רק 3, ולמעלה הוא מניח את הסכך, זה כבר סוכה כשרה. זה שייך אצל אנשים שגרים במקומות שהמרפסת מאוד קטנה, כמו שהזכרתי קודם, כלומר החלק של המרפסת שהוא מתחת הרקיע, או אדם שנמצא בטיול. נמצא בטיול ורוצה לאכול. יכול במקום לבנות סוכה. אם יש לו שם ענפים קצוצים, כמובן אסור לקצוץ ממקום שעל פי החוק לא מאפשרים לקצוץ, זה גם סוכה פסולה. אדם שהולך וגוזל סכך, זה לא משנה אם הוא גוזל סכך מהשכנים, מאדם פרטי, או שהוא גוזל סכך מרשות ציבורית. גם זה נקרא סכך פסול. אם הרשות הממשלתית לא מאשרת לקצוץ את הסכך הזה, זה נקרא סכך גזול,
וסכך גזול פוסל את הסוכה. לכן גם כשקונים סכך, צריך לדעת ממי קונים. לא לקנות מכאלה שיוצאים וקוצצים ובאים למכור כדי לעשות כסף בסוכות, ובפועל כל הסוכות האלה פסולות. רק אם הסכך מקורו במקום שמותר או מהרכוש הפרטי של האדם, יש לו גינה, יש לו חצר, יש לו שם עצים שהוא רוצה לקצות, או כשהרשויות קוצצות מעצמן, יש מקומות שהעירייה קוצצת העצים שבכל מקרה צריך כבר לגזם אותם, ואחר כך או שמחלקים או שמוכרים, באופן כזה זה בסדר. אבל סכך הגזול פסול. כשבונה לעצמו בזמן טיול, קשה לו לבנות כעת סוכה גדולה, אבל הוא רוצה לאכול לחם, ובחג הסוכות אסור לאכול לחם מחוץ לסוכה. דברים אחרים מותר לאכול מחוץ לסוכה. אם רוצה לאכול אורז, פירות, מים, מותר מחוץ לסוכה. יש כאלה מחמירים שלא לאכול ולא לשתות שום דבר מחוץ לסוכה. אבל זה חומרה, זה לא הלכה. תמיד צריך לדעת מה הגדרה ההלכתית ומה החומרה. מבחינת ההלכה, רק אוכל שהוא לחם, כלומר סעודה ממש, צריכים לאכול בסוכה, ואז מברכים בתחילת הסעודה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשב בסוכה, את זה מברכים בין נטילת ידיים לבין ברכת המוציא. נטלו ידיים, נכנסים, מברכים לשב בסוכה, יושבים, ואז מברכים המוציא לחם מן הארץ. יש כאלה מברכים בין המוציא לבין האכילה. גם זה בסדר, כל אחד כמנהגו. מברכים לשב בסוכה, ואז אוכלים, ובלבד שאוכלים קבצה פת. כמה זה קבצה? 56 גרם של לחם. או עוגה, אדם שאוכל עוגה 56 גרם, גם אסור לאכול מחוץ לסוכה. אבל יש הבדל בין אם אוכל עוגה או לחם. הלחם מברכים לשב בסוכה. על עוגה 56 גרם, אף על פי שחייבים לאכול בתוך הסוכה, לא מברכים על זה לשב בסוכה. אז אדם שנמצא בטיול, רוצה לאכול עוגות מ-56 גרם ומעלה, או רוצה לאכול סעודה עם לחם, אין לו סוכה. נמצא כעת בטיול, יכול במקום לארגן לעצמו סוכה. או שיביא איתו מחצלת, יש מחצלות כשרות שמוכרים אותן לצורך סיכוך, מחצלת שנועדה לשבת עליה, יש מחצלות קש שמייצרים אותן כדי לשבת עליהן. זו מחצלת פסולה, אי אפשר לסכך בה, אפילו שהוא מן הצומח, אי אפשר לסכך בה, מכיוון שהיא נקראת כלי, בכלי אי אפשר לסכך. אבל מחצלת שעושים אותה לשם סיכוך, יכול אפילו לקחת איתו מהבית, לארגן איזה מחצלת קטנה, אנשים ששוחרי טיולים אוהבים לטייל בטבע, אז יכול לקח איתו מחצלת קטנה, או שם במקום עם מוצא ענפים מפוזרים, יכול לארגן לעצמו סוכה במקום, או מקום שהרשויות מרשות ומאפשרות לקצוץ מהעצים שנמצאים שם, אז יכול לקצוץ לעצמו סכך, ודאי שיעשה לעצמו סוכה קטנה. מה זה סוכה קטנה? 56 סנטימטר על 56, בסך הכל לוקח דפנות 56 על 56, שלוש דפנות כמו שהזכרנו קודם, יכול כבר, זה מספיק כדי לשבת בתוך המקום הזה, מסכך מלמעלה, זה נקרא סוכה כשרה, יכול לברך לשב בסוכה ולאכול שם. מה המינימום של הגובה של הדפנות? הרוחב והאורך של הסוכה, ראינו 56 על 56, שזה 7 טפחים, 7 כפול 8. אולי פה כדאי לציין, טוב להחמיר כדעת האומרים 9.6. זאת אומרת, אם יש אפשרות כזאת להגיע למשהו כמו 70 על 70, זה יותר טוב. להחמיר כדעת הסוברים, אף על פי שההלכה 8, אבל יותר טוב לכתחילה שתהיה סוכה מהודרת, אז זה יעשה 70 על 70, כן? קרוב ל-70. מה הגובה של הדפנות? 10 טפחים. המינימום צריך שיהיה 10 טפחים. כמה זה 10 טפחים? למי שאומר שטפח הוא 9.6, אז 10 טפחים זה 96 סנטימטר, קרוב למטר. למי שאומר שטפח זה 8 סנטימטר, אז 80 סנטימטר. אז אם אין לו דופן שמגיע לקרוב למטר, יש לו רק 80 סנטימטר, זה בסדר. לוקח דופן של 80 סנטימטר, 56 על 56, שם סכך למעלה, יכול לשבת בפנים על איזה שרפרף, במקום כזה, ויוצא ידי חובת סוכה. ההלכה הזו של הגובה של הדפנות היא שייכת לא רק במצב שאדם הולך ועושה סוכה בטבע, או שנקלע לאיזה מצב שאין לו ברירה וצריך לעשות סוכה קטנה. יש מצב שאפילו שיש לאדם חצר גדולה בבית, עדיין הוא נדרש להלכה הזו שהגובה של הדופן זה 10 סנטימטר. יש מצב שאדם נמצא בביתו, יש לו חצר רחבת ידיים, ועדיין הוא נדרש להלכה הזו שהגובה של הדפנות הוא 10 טפחים. למשל, אם החצר אמנם מאוד גדולה, מאוד רחבה, אבל הוא רוצה לבנות לעצמו סוכה, מה שהיום קוראים סוכה לנצח. יש כאלה סוכות לנצח, שבכל שנה ושנה במקום כל פעם לטרוח ולארגן דפנות וכדומה, אז הוא בסך הכל לוקח את המוטות ברזל האלה, מרכיב אותם,
עושה מהם ריבועים ריבועים, ופורס וילונות מסביב, ונכנס לסוכה ויושב בה. הבעיה היא שהדופן צריכה להיות יציבה. ואם יש לו רק מסגרת ברזל, והוא מחבר לזה וילון, או מקיף בוילון, אבל הוילון נע ונד, זה לא נקרא דופן. הדופן צריכה להיות יציבה, וסוכה כזו היא פסולה. לכן, מכיוון שקשה מאוד לקשור את הוילונות בצורה כזו שהוילונות לא יזוזו, אף על פי שלדעת החזון איש, אם זה קצת זז, זה לא נורא. אבל פוסקים אחרים, הרב עובדיה יוסף, אחרים מחמירים בזה, שצריך שממש זה יהיה כמו דיקט, שלא לא יזוז, לא ינוע ברוח. לכן, מה עושים במצב כזה? לא צריך להביא דפנות מעץ שיחסו את כל המסגרת המרובעת הזו של הברזל, אלא די שיניח שם דופן מעץ או מקרטון, לא משנה מה, אבל באופן שבאמת הוא מחבר אותו חזק שיהיה יציב לחלוטין, מחבר אותו עד גובה של 10 טפחים, שזה כמו שראינו קרוב למטר לכתחילה או מינימום 80 סנטימטר, ואחר כך משם והלאה כבר לא משנה שיהיה וילון, יכול גם לא להניח וילון בכלל, כי אם יש לו דופן שעל פי הלכה הוא דופן כשר, משלושה צדדים, ומשם והלאה זה ריק לגמרי, ולמעלה יש לו את העמודים עם הסכך, זה בסדר, אפילו שלא ישים וילון, לא יניח וילון מסביב. בדרך כלל מוסיפים את הוילון, כי לא נעים לשבת בסוכה כשהכל פתוח והכל פרוץ, רוצים גם לקשט, כתוב זה אלי וענווהו, התנאה לפניו במצוות, שצריך שסוכה נאה, תפילין נאות, כל מצווה כדאי לעשות אותה שהיא תהיה יפה, לכן גם משתדלים לקשט את הסוכה, ליפות את הסוכה. אבל מצד הדין, מהי ההגדרה של סוכה כשרה? כשיש לך דופן 10 טפחים, שזה אומר 80 או קרוב למטר, ומשם והלאה אפילו שרק לחלוטין, כי יש את העמודים, ועל העמודים האלה הוא מניח את הסכך, הסוכה הזו כשרה. אז מה שהוא מוסיף את הוילון מסביב, זה רק לצורך האיפוי והנוי ביותר נוחות כדי לשבת בסוכה. אבל בזה מאוד צריך להקפיד בסוכה לנצח, הסוכות שעשויות ממוטות מתכת, שלא יהיה מצב שהכל ריק ורק יש וילון שנע ונד ברוח. הדפנות לא חשוב ממה הן עשויות, לא כמו הסכך. הסכך, יש הלכות, ממה צריך שיהיה עשוי הסכך? הסכך צריך שיהיה גידולי קרקע, דבר שצומח מהאדמה. מי שיעשה סכך ממתכת, ייקח לעצמו מוטות מתכת ויניח את כל הסכך מתכת. זה פסול, זה לא גידולי קרקע. צריך שהסכך לא יהיה כלי, כלומר אפילו שהוא גידולי קרקע, עץ למשל, אבל אם הוא לוקח כלים, לוקח למשל כיסא שהתפרק, או מוטות של עצים שזה שייך לכלים מסוימים, הסוכה הזו פסולה, כי כלי יש לו דין שהוא דבר שמקבל טומאה. דבר שמקבל טומאה פסול מלסכך בו. היום אין דיני טומאה וטהרה כי אין בית המקדש. כשהיה בית המקדש היה דיני טומאה וטהרה, וכל כלי אפילו שהוא עשוי מעץ הוא מקבל טומאה, כלומר אם נגע בדבר טמא הוא נטמא, ודבר שמקבל טומאה פסול לסכך בו. על פי הקבלה יש סיבות למה, על פי הפשט יש סיבות למה, לומדים מפסוקים, אבל מעיקר הדין זה ההלכה שהסכך עצמו צריך שיהיה גידולי קרקע, דבר שאינו מקבל טומאה, וממילא צריך שהוא לא יהיה עשוי מכלי ולא ממתכות או אפר או דברים כאלה, אלא באופן כזה. עוד הלכה יש לנו בסכך, שכל נסר ונסר שמסככים בו, הרי הסכך לא חייב להיות מעצים, כלומר מענפים עם עלים. אפשר לקחת גם ענפים בלי עלים, או לקחת מוטות עץ גולמיות, שהן לא שייכות לכלי מסוים, ולסכך בהם. אבל זה בתנאי שאין בהם רוחב של 4 טפחים. אם כל נסר של עץ, מזמין מהנגריה, נסרים של עץ, אומר, במקום לעבוד קשה, להניח שם מוטות דקים, או ללכת לקצוץ ענפים, הוא רוצה לקחת פלטות של עץ ולהניח למעלה ולסכך. הוא אומר, הנה, יש פה את כל התנאים. זה גידולי קרקע, ולא מקבל טומאה, כי זה לא כלי, אז מה הבעיה? זה תלוש, כן, התנאי השלישי צריך שיהיה תלוש. זה תלוש, זה לא מחובר לקרקע. אבל אם הוא רחב ברוחב של 4 טפחים, יש לזה דין של תקרה, זה לא נקרא סכך. כל זמן שהוא לא מגיע ל4 טפחים, כלומר 32 סנטימטר רוחב, אז זה בסדר, כי זה דרך של סיכוך. אבל אם יש לו רוחב כזה, כל נסר ונסר רחב 4 טפחים, לא חשוב באיזה צורה הוא מניח אותו שם, יש לו דין של תקרה, ולכן אי אפשר לסכך בו. אז בואו נסכם מה ראינו עד עכשיו. הסוכה צריך שתהיה מתחת כיפת הרקיע, ולא מתחת תקרה. לא תקרה
של גג כמו מרפסת או בתוך הבית, ולא תקרה אפילו של עץ, כי העץ עצמו מחובר לקרקע והסכך צריך שיהיה דבר תלוש. הקירות די שיהיו שלוש דפנות, אפילו שהקיר הרביעי פרוץ לחלוטין, אם יש שלוש דפנות הסוכה כבר קשרה. ממה עשויות הדפנות? לא חשוב ממה. דפנות אפשר שיהיו מברזלים, מעצים, מקרטונים, העיקר שיהיה דבר שעומד ברוח מצויה, שהוא לא נע ונד, שהוא עומד יציב, והגובה שלו לפחות 10 טפחים, דהיינו 80 סנטימטר, טוב להחמיר שיהיה 96 סנטימטרים לפחות, והרוחב והאורך של הסוכה יהיה 7 טפחים. כלומר, ברגע שיש לך סוכה שהיא 56 סנטימטר על 56 סנטימטר, גובה 80 ואתה מניח סכך למעלה, לא חשוב אם אתה שם את הסכך מיד או שיש עמודים ואתה שם אותם, את הסכך אתה מניח אותו למעלה, הסוכה הזו קשרה ואפשר כבר לברך בה לשב בסוכה, מקיימים בה מצווה מהתורה. מצווה מהתורה הכוונה, בליל חג הסוכות גם אדם שלא בנה סוכה יש מצווה שידאג לעצמו לאכול כזית בסוכה. קודם ראינו שאם הוא אוכל קבצה פת, קבצה של לחם או עוגה במשך כל הימים של חג הסוכות, צריך לאכול בסוכה. ואם הוא לא אוכל קבצה, 56 גרם, יכול לאכול מחוץ לסוכה, או אם הוא אוכל אורז אפילו בכמויות גדולות, פירות בכמויות גדולות, שתייה, יכול גם מחוץ לסוכה. זה כל החג. זאת אומרת, אדם שלא בונה סוכה, יכול להסתדר כל החג על ידי שהוא אוכל דברים שהם לא חייבים בסוכה. או יוצא לטיול, יכול לקחת איתו דברים כאלה, של אורז, ירקות וכדומה. אבל בליל חג הסוכות, יש מצווה מהתורה לאכול כזית, כלומר 27 גרם של לחם בסוכה. לכן אפילו אדם שלא בנה סוכה, שישתדל למצוא דרך כלשהי, כן להשיג סוכה ולאכול. או אפילו לבקש מהשכנים, או בסוכה של בית הכנסת, יש כאלה לא בונים סוכה, הולכים עושים קידוש בית הכנסת, אוכלים שם כזית, מכים ברכת המזון, הולכים בביתה. העיקר לקיים מצוות עשה מהתורה של אכילת כזית פת בסוכה. זה מצווה כמו שיש לאכול, יש מצווה לאכול כזית מצה בליל הסדר, מהתורה יש מצווה לאכול כזית מצה בליל הסדר. ככה יש מצווה לאכול כזית לחם בליל חג הסוכות בסוכה. זו הסיבה שכל השנה אדם שאכל בחג ולא אמר יעלה ויבוא. בברכת המזון אומרים יעלה ויבוא. ביום חג הסוכות הזה, ביום חג המצות הזה, אומרים יעלה ויבוא. אם לא אמר יעלה ויבוא, לא חוזר על ברכת המזון. מה שאין כן, בליל חג הסוכות ובליל הסדר, אם לא אמר יעלה ויבוא בברכת המזון, חוזר. למה? כי שם יש מצווה מהתורה לאכול כזית. בליל סוכות כזית לחם, ובליל הסדר כזית של מצה. לכן זה נותן משקל אחר לברכת המזון, שצריך להזכיר את היעלה ויבוא ביום חג המצות הזה, או ביום חג הסוכות הזה. לכן גם חשוב, כשחוזרים מבית הכנסת הביתה בליל חג הסוכות, מקדשים על היין, יש במחזור את הנוסח של הקידוש, לא כמו קידוש של שבת, זה נוסח קצת שונה, אומר את הנוסח של הקידוש של החג, ומברך לשב בסוכה, זה כלל גדול. כל פעם שיש קידוש בחג, בין אם מדובר בחג עצמו או בשבת שבמהלך החג, יום שיש בו קידוש, לא מברכים לשב בסוכה בסעודה, אלא מברכים לשב בסוכה בקידוש. כי זה מתחילים עכשיו את כל המהלך הזה של הישיבה בסוכה, אז מברכים בקידוש. אחרי שחוזרים בית הכנסת בליל חג הסוכות, מקדשים, לאחר הקידוש נוטלים ידיים, וכשעוברים לברך המוציא לחם מן הארץ, חשוב שכל אחד יערער בדעתו, אני בא עכשיו לקיים מצוות עשה מהתורה, לאכול כזית של לחם בסוכה. זכר ליציאת מצרים. כמו שכתוב בתורה, בסוכות ישבו 7 ימים, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציאי אותם מארץ מצרים. יש אמנם שאלה, אם כך, מתי היינו צריכים לחגוג את חג הסוכות? בליל הסדר. מתי יצאנו ממצרים? בניסן. אז היינו צריכים לשבת בסוכה בניסן ולאכול מצה בתוך הסוכה. למה התורה חילקה את היציאת מצרים לשני זמנים? מצווה אחת בפסח, שאז אוכלים מצה, ומצווה שנייה בסוכות, שאז יושבים בסוכה. יש לזה כמה טעמים. על פי הסוד הזכרנו קודם, אחרי שאדם נטהר, סוכות זה מעלה אחרת, אבל נעזוב את הסוד על פי הפשט. בפשט, אם האדם היה יושב בסוכה בניסן, ניסן זה זמן האביב,
אחרי החורף, שכל אחד מסתגר בביתו, נועלים את החלונות, סוגרים, מתעטפים, כשמגיע האביב, פותחים את הכל, אנשים יוצאים, ככה קצת מתעבררים, יש כאלה כבר מתחילים לישון בפרגולות שיש להם בחוץ, רוצים קצת להתעברר אחרי כל החורף. אם היינו יושבים בסוכה ואוכלים מצה בליל הסדר, לא היה ניכר שיושבים בסוכה בשביל המצווה. היה נראה שאחרי החורף רוצים להתעברר, הגיע האביב. מה שאין כן, כשמגיע חודש תשרה, מתחיל הסתיו, החום מתפוגג, האוויר מתחיל להיות קריר יותר. גם אותם שבקיץ היו בחוץ, כעת מתקפלים ומתחילים להיכנס הביתה. דווקא אז אנחנו בונים את הסוכה ויוצאים החוצה, זה זמן סביר, זה לא חורף שמאוד קר בדרך כלל. ויחד עם זאת, זה זמן שרואים שאנחנו כעת יוצאים ויושבים בסוכה, זכר ליציאת מצרים כדי לקיים את המצוות עשה מהתורה. מהי הכמות של הסכך שצריך להיות על גבי הסוכה? יש אנשים שלא משיגים הרבה ענפים, ואז שמים רק שיהיה אווירה כזו של ענפים למעלה. אבל הדין הוא שאם חמתה מרובה מצילתה, הסוכה פסולה. כלומר, אם לאחר הסיכוך יוצא שרוב הסוכה חמתה, כלומר השמש מרובה מצילתה. יש יותר שמש מאשר צל. הסוכה הזו פסולה, כי הולכים לפי הרוב. ואם הרוב הוא שמש, כאילו שאין שכך בכלל. לכן צריך שיהיה צילתה מרובה מחמתה. הסוכה הזו צריך שיהיה צילתה מרובה מחמתה, כלומר שתהיה כמות כזו של שכך, שהצל יותר מהשמש. אפשר שקרני השמש יחדרו פנימה, אבל שהצל יהיה הרוב. מצד שני, גם לא מניחים כמות כזו של ענפים, עד שהתקרה הופכת להיות, כבר זה לא סיכוך, זה תקרה, כמו יציקה שיש שם למעלה. אבל מעיקר הדין זה קשר. כדאי להשאיר מקומות מסוימים, קצת ככה חרכים כאלה, שאפשר לראות את הכוכבים. ועם זאת, יהיה צילתה מרובה מחמתה, שהרוב יהיה צל. אבל אם הוא מתחיל להסתבך עם זה, גם אם מניח ענפים בצורה כזו, שבכמות כזו, שאפילו לא רואים את הכוכבים בכלל, גם באופן כזה הסוכה קשרה. כמו המחצלאות שיש היום, מוכרים מחצלאות כאלה שעושים אותם מקנים מיוחדים, שאורגים אותם בחוטים מיוחדים, כי החוט עצמו שמחברים את הסכך, גם הוא צריך להיות כמו הסכך עצמו, שיהיה כשר. אז היום מכינים מחצלאות כאלה שמביאים אותם מחוץ לארץ, והם ארוגים בחוטים מיוחדים, וכאשר פורסים אותם, ברוב המקרים, לא רואים את הכוכבים מביניהם. זה גם כשר. אבל אם שייך לעשות בצורה כזו, שיראו אפילו מעט במקומות מסוימים, יראו קצת את הכוכבים, לכתחילה זה עדיף יותר. לאחר שמניחים את הסכך למעלה, רוצים לקשור את הסכך, כי מפחדים שתבוא הרוח ותעיף את הסכך. האם מותר לחבר את הסכך בדבר שהוא לא קשר לסיכוך? או האם מותר להניח את הסכך על גבי דבר שהוא לא קשר לסיכוך? למשל, הזכרתי קודם את הסוכה לנצח, שהיא עשויה ממתכות. המתכת הרי פסולה לסכך בה. אדם שיקח סוכה ויניח מוטות של מתכת למעלה, ועל זה הוא מניח את הסכך. זה נקרא מעמיד של הסכך. זה לא הסכך עצמו, הסכך עצמו הוא כשר, אבל המעמיד פסול. מה הדין במעמיד של סכך? שהסכך עצמו כשר, אבל מה שמעמיד אותו, מעמיד כלומר, או המוטות שעליהם הסכך מונח, או החוטים, החבלים, או דברים אחרים שהוא קושר למשל את המחצלת מהצדדים כדי שהיא תישאר שם, זה נקרא מעמיד. לכתחילה צריך להקפיד שהמעמיד יהיה עשוי מדבר שקשר לסכך בו בעצמו. לכן, להניח את הסכך על גבי הברזלים עצמם זה דבר שהוא לא רצוי. מה לעשות עם מצב כזה? יש לו סוכה לנצח, מה יעשה? יקנה כמה מוטות של עץ, ואת המוטות של העץ האלה יניח על גבי הברזל. את זה הוא יכול לקשור, לא משנה עם מה, כי זה כבר נקרא מעמיד המעמיד. מעמיד המעמיד זה בסדר גמור. יש אמנם מחמירים בזה, החזון איש מחמיר במעמיד המעמיד, אבל גם בזה יש ויכוח מה בדיוק דעתו. בכל מקרה, להלכה, מעמיד המעמיד כשר, גם אם הוא עשוי מדבר שלא כשר לסכך בו. לכן, המעמיד המעמיד, הסוכה עצמה, יכולה להיות עשויה מברזל, אבל הסכך עצמו, שלא יישב על הברזל עצמו, אלא יניח על הברזל מוטות של עץ, גם בצדדים, גם באמצע יניח כמה מוטות של עץ, ועל זה אחר כך יכול לפרוס את הסכך או את המחצלת כמו שהוא רוצה. מה קורה אם הוא רוצה כעת? בסדר, אז הוא עשה כך, שם את מניח את המוטות מעץ, ועל המוטות מעץ פרס את המחצלת. אבל הוא מפחד שהרוח תעיף לו את המחצלת במהלך החג.
והוא רוצה לקשור את המחצלת עם חוט פלסטיק, למשל, יש כאלה כל מיני תופסנים שעשויים מפלסטיק, או מחוטים שהם פסולים לסכך בהם. האם ניתן לקשור את המחצלת, או כל סכך אחר, באופן שלא יעוף ברוח? התשובה היא תלוי. אם הרוח שאמורה להעיף את המחצלת הזו, היא רוח מצויה. יש רוח מצויה ויש רוח שאינה מצויה. רוח מצויה זה רוח מצויה שנושבת כרגיל. ויש מצב שפתאום בא איזה רוח שערה. אם המחצלת עומדת גם בלי הקשירה הזו ברוח מצויה, יכול לקשור. למה? כי גם בלי זה היא עומדת, המחצלת הזו. השכח הזה עומד גם בלעדי הקשירה הפסולה. אז לכן, אלא מה, למה הוא קושר? שמה פתאום תהיה רוח שאינה מצויה שהיא תבוא ותעיף את הכל. לרוח שאינה מצויה לא חוששים. כי באופן טבעי זה עומד נורמלי. אבל אם המחצלת לא יכולה לעמוד ברוח מצויה, ורק על ידי הקשירה בדבר הפסול, עכשיו היא עומדת ברוח מצויה, זה כבר נקרא מעמיד. כי בלי זה, זה לא יעמוד. כמו המוטות האלה של הסוכה לנצח, בלי המוטות, המחצלת לא תעמוד באוויר. זה נקרא מעמיד. מעמיד עצמו חשוב מאוד להקפיד, שלא יהיה עשוי מדבר שפסול לסכך בו. לכן, אם הוא נמצא במקום שהרוח המצויה יכולה להעיף את הסכך, רוח רגילה שנושבת שם, למשל מקומות גבוהים או תלוי איפה הוא גר, מה יעשה במצב כזה? הוא חייב לקשור את הסכך שלא יעוף? יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת, יכול לקנות, יש בחנויות באזורים של שומרי תורה ומצוות, שמוכרים שם את הסיכוך ואת האביזרים של הסכך, מייבאים בדרך כלל חוטים טבעיים, לא חוטים שמאבדים אותם, אלא חוטים כאלה שצומחים על העצים, זה נראה כמו שרוכים שניתן לקשור בהם את הסכך, וזה דבר שאפשר לסכך בו עצמו, כי הוא לא עבר שום עיבוד, הוא טבעי לחלוטין. אז הוא גם גידולי קרקע, והוא גם לא מקבל טומאה, וגם תלוש, אז אפשר לקשור בו, כי אפשר לסכך בו עצמו. אם הוא לא משיג דבר כזה, מה יעשה? יש עוד פתרון. יכול להניח את הסכך, אמרנו, יש לו נניח סוכה לנצח, כן, שזה מברזל. מניח עליו כמה מוטות מעץ. אז עכשיו הפסול נקרא מעמיד דמעמיד. הוא המעמיד של העצים, נכון? שהם מעמידים את הסכך. אז זה בסדר. הניח את המחצלת למעלה, ואני מפחד שהיא תעוף. יכול על המחצלת להניח עוד שתי קורות מהצדדים, אבל הוא מפחד שגם הקורות האלה הרוח תעיף אותם. הוא יכול לדפוק עם הסמרים את הקורות שמעל המחצלת יחד עם הקורה שמתחת למחצלת. אף על פי שהמסמר הוא מברזל, והוא דבר שמקבל טומאה, והוא פסול לסכך בו, אבל הוא נקרא מעמיד דמעמיד. למה? כי הוא בעצם מעמיד את הקורה שעשויה מעץ, שהיא מעמידה את הסכך. אז באופן כזה זה בסדר, זה לכתחילה יכול לעשות דבר כזה. אז יש פתרונות איך לייצב את הסכך, או על ידי קשירה בחוטים שהם עצמם קשרים לסיכוך, או שמניח קורות כאלה או פסים של עץ מלמעלה, ויכול גם אותם לדפוק ממסמרים, שאז זה נקרא מעמיד המעמיד, באופן כזה הסוכה קשרה לחלוטין. לגבי הנוי סוכה, הקישוטים שמקשטים את הסוכה, זה יפה מאוד, נהגו בכל תפוצות ישראל לקשט, זה אלי וענווהו, כמו שהזכרנו, התנהל לפניו במצוות. אבל יש מצבים שהקישוטים עלולים לפסול את הסוכה. לכן צריך לדעת, איך להניח את הקישוטים? בדפנות אין שום בעיה. יכולים לתלות בדפנות, הרי הדפנות קשרות מכל דבר, אז ממילא גם הקישוטים שמניח על הדפנות, זה לא פוסל את הסוכה. אבל הקישוטים שמניח אותם בתקרה, הרי הקישוט עצמו פסול לסכך בו. האם רשאי לקשט את הסוכה בתקרה בדברים שהם עצמם פסולים לסיכוך? או שמכיוון שהם פסולים, הם פוסלים את כל הסוכה? הדין הוא כך, מה שהוא מניח בתוך ארבע טפחים לסכך, זה מתבטא לסכך. כלומר, החוט משתלשל מהסכך, יקפיד שהקישוט שהוא מניח אותו שם, יהיה בתוך ארבעה טפחים. בתוך 32 סנטימטר, כלומר, שתחילת הקישוט עצמו יתחיל בתוך 32 סנטימטר לתקרה. ואז הוא נחשב שהוא מתבטא לתקרה. באופן כזה זה בסדר גמור. אבל אם החוט ארוך, והקישוט עצמו מתחיל למטה מארבעה טפחים, למטה מ-32 סנטימטר, פה כבר תלוי בגודל של הקישוט. אם הקישוט עצמו הוא קטן מ-4 טפחים, כלומר הרוחב שלו קטן מ-4 טפחים,
אז הוא לא פוסל, אבל אם הוא עצמו רחב, יש היום קישוטים מאוד רחבים, והוא גם יורד למטה מארבעה טפחים, כלומר יש את החוט, אבל הקישוט עצמו מתחיל למטה מארבעה טפחים, נמוך יותר מ-32 סנטימטר, וגם הוא רחב ארבעה טפחים, בזה יש כבר בעיה, מכיוון שהוא נחשב סכך פסול, הוא עצמו שעשוי מפלסטיק או ניילון או כל מיני דברים כניירות, הוא פסול לסיכוך, והוא לא מתבטא לתקרה, אלא הוא נחשב תקרה בפני עצמה, אז זה בעיה, ובזה כבר יש כמה גדרי דינים, האם הוא פוסל רק מתחתיו, או פוסל גם את מה שמסביב, לכן צריך מראש להיזהר, לא להיכנס לבעיה הזו, או לקנות מראש קישוטים שהם פחות, הרוחב שלהם הוא פחות מארבעה טפחים, או אם הוא רחב מארבעה טפחים, להקפיד שהוא יהיה צמוד לסכך, בתוך ארבעה טפחים מהסכך ומטה. יש כאלה מקשטים את הסוכה, בבקבוקי יין קטנים, תולים אותם למעלה. זה יפה. יש כאלה קונים אתרוגים פסולים, אבל אתרוגים יפים שיש להם עדיין את העוקץ הזה, וגם קושרים אותם לתקרה. יש כאלה בקבוקי שמן קטנים, רימונים עם הענפים שלהם, לוקחים רימון עם הענף ומחברים אותו למעלה לתקרה. כל זה בסדר גמור. אדרבה, זה יפה ומקשט וטוב מאוד. בדין הזה של הפירות שתולים אותם בתקרה, צריך לדעת שמכיוון שהוא ייעד אותם לקשט את הסוכה, אסור להשתמש בהם אחר כך כל שבעת ימי החג. הם הפכו להיות כמו מוקדשים למצוותם, ולכן אסור לאכול אותם. אלא אם כן יתנה מראש. אם עשה תנאי מראש, אני תולה את הרימון הזה, אבל אם ארצה במהלך הימים האלה של סוכות, להוריד אותו ולאכול אותו, אני אהיה רשאי, יכול לעשות תנאי. אבל בלי תנאי, לא יכול לאכול את הרימון הזה. גם אם הוא נפל מאליו או רוצה להסיר אותו, אבל הוא הופך להיות חלק מהסוכה שלא משתמשים בזה כל שבעת הימים. עוד הלכה חשובה שנוגעת לדפנות שהזכרנו קודם. אמרנו שהדפנות צריך שהוא בגובה של 10 טפחים, שזה 80 סנטימטר, לדעת מי שאומר שטפח זה 8 סנטימטר, ולכתחילה טוב להחמיר כדעת מי שסובר 9.6, שזה הרוחב של הטפח, כלומר קרוב ל-10 סנטימטר, ממילא 10 טפחים, 96 סנטימטר, בערך מטר של גובה של כל דופן. מה קורה במצב שהאדם הזה לא משיג, יש לו רק סוכה לנצח של המוטות האלה, המסגרת הזו, והוא לא משיג דפנות כאלה, הוא לא יודע איך להסתדר עכשיו עם דפנות מעץ או מקרטון שיהיו דפנות יציבות. יש לזה פתרון נוסף, מה שמוגדר בהלכה בשם דין לבוד. זה הלכה למשה מסיני, שיש מצב שבו גם כשיש חלל ריק בינתיים, אם יש בין, אפילו חוט, לא משנה מה, זה יכול להיות פס עץ, יכול להיות חוט, אבל אם יש בין חוט לחוט פחות משלושה טפחים, זה נחשב כסתום, נחשב כסגור. זה נקרא דין לבוד. אז הוא יכול לעשות דבר כזה. יש לו את המסגרת מהברזל של הסוכה לנצח. הוא יכול מהרצפה למדוד, נניח 18 סנטימטר, 20 סנטימטר, פחות משלושה טפחים. שלושה טפחים זה 24 סנטימטר, נכון? לפי 3 כפול 8, 24. אז הוא לוקח 20 סנטימטר מהרצפה, קודח שני חורים בעמודים שנמצאים מהצדדים, ומשחיל חוט. אז על ידי כך, שהוא כעת יכניס חוט אחד בפחות מ-24 סנטימטר, פחות משלושה טפחים, זה נחשב כסתום. מודד עוד שוב מעל החוט הזה 20 סנטימטר, שזה שוב פחות משלושה טפחים, קודח חורים בצדדים ומשחיל עוד חוט. וכן הלאה, ממשיך כך עד שהוא מגיע לגובה מטר. אז בסך הכל יוצא שיש לו מדין לבוד דופן, אף על פי שאתה רואה הכל חלול, אבל הלכה למשה מסיני, דין לבוד זה הופך את הכל להיות כמקשה אחת, כאילו הכל מחובר. למה אני אומר לקדוח ולא סתם ללפף? כי הניסיון מראה שאם רק כורחים את החוט על העמודים האלה שבצדדים, גם אם בזמן שבנית את הסוכה זה עומד יציב, אבל אחרי כמה שעות או אחרי יום, יומיים, הכל מתחיל להתרופף שם ולרדת, והוא יושב בסוכה, בטוח שיש לו סוכה כשרה, כי יש לו את הווילונות, והוא לא רואה שכבר אין שם דופן, כי כל הדופן שהיה לו זה רק מדין לבוד, ועכשיו שאין לו את הדופן, אז הסוכה הופכת להיות פסולה במהלך החג. לכן צריך שאם מי שרוצה לסמוך על דין לבוד, שיעשה את זה באופן ש-100% יישאר לבוד כל השנה. לאחרונה התחילו היצרנים של הסוכה לנצח לייצר סוכות שבסוכה עצמה יש כבר כמין מוטות מתכת שניתן לחבר אותם לצדדים עד גובה של 10 טפחים.
שאנשים קונים ולא מבינים למה הוסיפו את ה... אבל הוסיפו בגלל העניין ההלכתי הזה, כדי שאנשים לא יצטרכו לתרוח ולהוסיף שם דפנות, אז סומכים על דין לבוד, רק מי שקונה סוכה כזו, שימדוד שבאמת אין שלושה טפחים מהתחתית של, של המות מתכת העליון, לבין תחילת המות מתכת שמתחתיו, שלא יהיה 24 סנטימטר. 24 סנטימטר זה שוב, אין פה דין לבוד, כי זה נחשב מוטות שכל אחד בפני עצמו. אבל באופן כזה שזה בתוך שלושה טפחים, הכל הופך להיות מדין לבוד, והסוכה הזו קשרה. יש עוד הלכה שטוב לדעת אותה, אף על פי שזה לא כל כך מצוי, אבל עלולים להיקלע למצבים כאלה של מה שמוגדר בהלכה דופן עקומה. מה פירוש דופן עקומה? ראינו שהסכך צריך שיהיה סכך כשר. מה קורה במצב שבפינות של הסכך יש סכך שהוא פסול? למשל, אדם שיש לו חצר, יש קירות מסביב, והקירות עצמם יכולות לשמש כקירות לדפנות, לסוכה עצמה. יש לו שלושה קירות מסביב, ומניח את הקורות מצד לצד, מניח את הסכך, יש לו כבר סוכה כשרה. אחר כך רוצה וילונות, רוצה זה בשביל לקשט, אבל הסוכה כבר כשרה. מה הדין במצב שמסביב יש לו רעפים? כמו גגון כזה שנמצא מסביב בצורת חטא. או אפילו יש לאדם בית, ובבית יש תקרת זכוכית באמצע שהוא יכול לפתוח אותה, להסיר אותה. והוא שואל, האם אני יכול בסלון של הבית להסיר את התקרה? אמנם מסביב כן נשאר תקרה, אבל באמצע הוא מסיר את תקרת הזכוכית ורוצה להניח שם ענפים ולסקר, וזה תחת כיפת השמיים, האם הסוכה הזו קשרה? כלומר, במצב שהסכך לא מתחיל מהקירות, אלא מהקירות יש לך עדיין רעפים או תקרה, ורק באמצע רוצים לסקר. הדין הוא כך, אם יש לנו תקרה מהצדדים שזה לא סכך, עד ארבע אמות, קודם דיברנו על טפחים, עכשיו מדברים על אמות, אמה זה בסביבות החצי מטר, אם יש ארבע אמות מהקיר והעלאה, זה כבר פסול, אבל אם יש פחות מארבע אמות, בהלכה הדבר מוגדר דופן עקומה. מה זה דופן עקומה? רואים כאילו שהדופן מתעקמת וממשיכה הלאה. ואז כאילו שהדופן מסתיימת כאן. ומכאן מתחיל הסכך שהוא קשר. אז שוב, אם יש לנו מהדופן והלאה פחות מארבע אמות, אפשר לשחך את השאר ולהפוך את זה לסוכה קשרה. וכמובן לשבת מתחת הסכך, לא מתחת הרעפים או התקרה שמהצד. כי זה נחשב כאילו שהדופן ממשיכה הלאה. אבל אם יש יותר מ-400, זה עכשיו שהדופן כבר מחוץ לתחום. הדופן רחוקה, וכאן מתחיל הסכך במקום שאין לו דפנות, אז כאילו שנמצא באוויר, כאילו יש כאן סכך בלי דפנות, באופן כזה הסוכה פסולה. סוכה יכולה להיות ניידת, לא חייבת להיות סוכה קבועה. אדם שיש לו איזה רכב עם, כמו מסעית כזו, מסעית פתוחה מאחורה, והוא רוצה לבנות סוכה על המסעית הזו, וככה לנסוע בחג ממקום למקום, ויש לו את הסוכה שנמצאת שם, סוכה ניידת. גם היא קשרה. סוכה לא חייבת להיות במקום אחד. עצם זה שמתחת כיפת הרקיע, יותר מזה, אפילו על בעל חיים, אפשר לבנות סוכה. אדם שיש לו גמל, והוא רוצה על הגמל להניח מוטות ברוחב כזה של 56 על 56, ומסדר לעצמו מושב ודפנות וסכך למעלה, והוא יושב שם, יכול לקיים מצוות סוכה, לאכול ולשתות ולברך לשב בסוכה, וככה להיות במסע במהלך ימי החג. בתורה נאמר, בסוכות תשבו שבעת ימים. הישיבה בסוכה זה אומר כמו בבית. כל מה שאדם עושה בביתו, כמובן עניינים מכובדים, לא דברים מזולזלים, יעשה אותם גם בסוכה. לכן בחג הסוכות, כל אדם שהוא מעל גיל בר מצווה, אסור לו לישון מחוץ לסוכה, אפילו לא שינת ערי. שינה זמנית כזו, רק רוצה ככה להישען ולהתנמנם, גם זה לא. רוצה להתנמנם, ייכנס לסוכה וישן בסוכה. כי כל דבר שהוא חשוב, כמו שינה, אכילה, אכילה חשובה, כמו שהזכרנו קודם, זה קבצה, פת או עוגה, כלומר 56 גרם של לחם או של עוגה, זה חייב להיות בסוכה. לכן מוציאים את המיטות לסוכה. אם יש להם סוכה קטנה, אז יכולים בזמן הסעודה להכניס את השולחן והכיסאות, אחר כך מגיע הזמן של השינה להוציא, אבל השינה צריכה להיות בסוכה, כל גבר שהוא מעל גיל בר מצווה. נשים פטורות מאכילה בסוכה, מכיוון
סוכה זה מצוות עשה שהזמן גרנה. יש לנו דין, כל מצוות עשה שתלויה בזמן, נשים פטורות מהמצווה הזו. מצוות עשה שהיא לא תלויה בזמן, אלא בכל שעה צריך לקיים אותה, אישה חייבת בה. או מצוות לא תעשה. מצוות לא תעשה גם אישה חייבת. בין אם זה תלוי בזמן, בין אם זה לא תלוי בזמן. למשל כתוב, לא תעשה מלאכה ביום השבת. גם אישה חייבת במצוות שבת, אף על פי שזה תלוי בזמן, רק שבת ולא יום חול. אבל זה מצוות לא תעשה. מצוות לא תעשה אין הבדל בין נשים לגברים. במצוות עשה, התורה פטרה את הנשים מכל מצוות עשה שתלויה בזמן. על פי הפשט, מכיוון שהיא יותר תרודה בענייני הבית לטפל בילדים, התורה לא רוצה להעמיס עליה במצוות שתלויות בזמן, שהיא תצטרך באמצע עניינים חשובים להגיד עוד מעט הזמן עובר, אני צריכה לעשות את זה והילדים יסבלו, אז התורה פטרה אותה. זה על פי הפשט. על פי הסוד, נשים באות לעולם, כשמבחינה רוחנית, הן בנויות אחרת. האיש זקוק ליותר מצוות כדי להגיע לשלמות הרוחנית שלו. האישה באה לעולם כשיותר מתוקנת מבחינה זו, היא לא זקוקה למצוות שגבר צריך כדי להגיע לשלמות שלו, די לה במצוות שלה, שאיתם היא כבר מגיעה, כלומר נקודת הזינוק שלה כבר יותר גבוהה. לכן רואים על האישה שהיא יותר עדינה, יותר אצילה, יותר מלכותית, על פי הסוד זה קשור למבנה של הנשמה של האישה, ולכן היא פטורה מהמצוות האלה. לכן גם בסוכות אישה לא צריכה לקחת את הלולה וארבעת המינים ולנענע בהם. אישה לא חייבת לאכול בסוכה, לא חייבת לישון בסוכה. כמובן שכל המשפחה יושבים יחד ואוכלים ושותים, אבל האישה לא חייבת לאכול ולשתות ולישון בסוכה. ילדים לפני גיל בר מצווה אמנם פטורים, אבל מדין חינוך מתחילים לחנך אותם למצוות סוכה כמו כל מצווה. מגיעים בערך לגיל 5, גיל 6, כבר מתחילים להרגיל אותם שכשרוצים לאכול לחם שיוכל בסוכה, אם הוא רוצה לישון בסוכה, טוב שישן בסוכה. כמובן שהם עלו להתקרר, מי שגר באזורים הקרים עלו להתקרר, אז לא רק ילד, גם מבוגר שיודע שמשן בסוכה עלו לקום בבוקר כשהוא חולה, פטור מהסוכה. או אדם שהוא חולה, אפילו שאין בו סכנה, אבל הוא חולה, פטור מהסוכה. אדם שהיה אוכל בסוכה והתחילו גשמים לרדת. אין עניין להמשיך לאכול דווקא בסוכה. כל הזמן שקצת מטפטף ורואה שזה לא מורגש כל כך, ימשיך להיות בסוכה. אבל אם רואה שהטפטופים מתרבים, עד כדי שאם יש תבשיל של גריסין, הוא מתקלקל מהגשם, כבר המים עלולים לקלקל את התבשיל של הגריסין, הוא לא אוכל גריסין, אבל אם יורד גשם בכמות כזו שעלול לקלקל את התבשיל, אז מכאן כבר התורה פותרת אותו. יכול לקום, אין שום עניין להחמיר בזה, יקום, ייכנס לבית וימשיך לאכול את סעודתו בבית. אבל אדם שהוא בריא, אדם שברוך השם מרגיש טוב ויש אוויר טוב, עד רבה, יושב בסוכה, יקיים את המצווה הזו גם של האכילה, גם של השתייה, גם של השינה. מראש כשבונים את הסוכה, חשוב לבחור מקום שאתה יודע שיהיה לך הכי קל להיות שם. אם אתה בונה את הסוכה במקום שהשמש יוקדת, ואחר כך קשה מאוד לאכול שם בשעות היום, כי מאוד מאוד חם באותו מקום. אז עדיף לתפוס מקום יותר צדדי, שיש יותר אוויר יותר נעים. אתה יכול ליצור חלונות בסוכה. כדי שיהיה פרצים יותר, יהיה כל אדם לפי עניינו. כמובן לא בונים את הסוכה במקום שיש ריח רע, ליד פחי השפעה וכדומה. מראש כשבונים את הסוכה חשוב לבחור במקום שיהיה מאוד נעים, מאוד טוב. החפץ חיים, זכר צדיק לברכה, מסופר, הוא היה במשך כל ימיו, נפטר בגיל מופלג למעלה מגיל 90, כל ימיו היה לו מקום קבוע ששם היה בונה את הסוכה. הוא היה גדול הדור בזמנו. כשהזכין, אשתו נפטרה. ואחרי זמן, התחתן עם אישה אחרת. והוא היה אדם מאוד דואג לכבוד הזולת, מאוד מכבד את אשתו. כשבנה את הסוכה, נכנס לבית, אמר לה, סיימתי לבנות את הסוכה, מה דעתך? יצאה, הסתכלה, אמרה לו, לא נראה לי שכדאי לבנות את הסוכה כאן. אני חושבת שפה עדיף, בצד הזה של החצר. אמרה ונכנסה הביתה. הרב, בלי לחשוב פעמיים, כמה שהיה אדם מבוגר ולא קל לו, מיד פרק את הסוכה, ושוב בנה אותה מחדש, במקום שאשתו אמרה. הוא עשרות שנים בונה במקום הזה. אבל אמר, היא תגיע לסוכות, תרגיש שלא בנוח, שלדעתה המיקום הזה לא מתאים, עדיף שם, לשמח אותה, פרק והחזיר. נכנס לבית, אמר לה, עשיתי כמו שרצית, היא לא התכוונה שהוא יפרק ויעביר, אבל אמר, עשיתי כמו שרצית, יצאה, ראתה, הסתכלה, הרגישה שלא בנוח. אמרו, אני אגיד לך את האמת, המקום הקודם היה עדיף יותר. עכשיו שבנית פה, אני דווקא רואה ששם היה עדיף. ונכנסה חזרה. הרב בלי לחשוב פעמיים, ניגש, פרק את הסוכה שוב, יחזיר את זה לאותו מקום שאשתו תהיה מרוצה.
זה דוגמה עד כמה צריכים להיות רגישים לזולת, ללמוד מגדולי ישראל. יש אנשים על שטויות רבים עם האישה, על דברים שהרבה יותר פשוטים מהעניין הזה. וכאן היא לא רבה איתו, רק אמרה, אבל הוא כל כך רצה שהיא תרגיש נוח, כל כך רצה לשמח אותה, שהיא תשב בסוכות, תהיה מאושרת, שהסוכה נמצאת במקום הכי טוב. אז היא עדיפה שם, מפרק, מעביר לשם. היא אומרת, לא, אני עדיף שם, שוב פרק, יחזיר לשם. צריכים ללמוד מגדולי ישראל את דרכי ההנהגה, את הרגישות לזולת, כמה לרצות לעשות טוב לשני. לכל אדם. קל וחומר, בין בעל לאשתו, בין אישה לבין בעלה. נסיים בעוד רעיון יפה שלומדים קצת על המהות של חג הסוכות, על היופי של חג הסוכות. ידוע שהאושפיזין מגיעים בחג הסוכות לבקר בסוכה. על פי הקבלה יש הנוהגים בכל ערב לפני שנכנסים לסוכה, מתפללים מנחה וערבית בית הכנסת, חוזרים הביתה אחרי שכבר מחשיך היום. כשחוזרים לבית לפני שנכנסים לסוכה, עומדים בפתח ואומרים, יש במחזורים אחרי תפילת ערבית, כתוב שם, אולו אושפיזין אילאין קדישין, כתוב בארמית, תיכנסו האושפיזין, האורחים, העילאים הקדושים. בלילה הראשון אומרים לעול אברהם, ייכנס אברהם, שזה הלילה הראשון של סוכות, זה של אברהם אבינו. ויחד עמו שיכנסו גם יצחק ויעקב, משה ואהרון, יש שבעת האושפיזין שבאים יחד. ביום השני, אז מזכירים את יצחק, ואיתו אברהם ויעקב וכל השאר. כלומר, ניצוצות מנשמותיהם של אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף ודוד, שבעת האושפיזין, מבקרים בסוכה של כל אדם. לנו זה נראה מוזר. נראה מוזר, אם בן אדם נמצא פה, איך הוא יהיה בעוד מקום? אבל זה שייך לחלק הגשמי. אם אתה נמצא פה, אתה לא יכול להיות עכשיו בארצות הברית. אם כי בפיזיקה, שמכניקת הקוונטים, כבר מדברים שבחלקיקים, אתה יכול לראות שאותו חלקיק נמצא כאן, והוא עצמו נמצא במקום אחר, שזה אחד הפלאים שיש היום בפיזיקה, ומגיעים למסקנה, יש שהסיקו מתוך כך, שיש עולמות מקבילים, דברים שהיום הפיזיקה מאוד מתקרבת לתורת הקבלה. אבל ידוע שמבחינה רוחנית, ודאי שאדם יכול להתפזר ולהיות בהרבה מקומות באותה שעה ממש. אליהו הנביא כתוב שנמצא בברית, ואם יש 1,000 בריתות באותה שעה בכל העולם, ניצוץ מנשמתו נמצא בכל המקומות האלה, זה רובד אחר. החלק הרוחני זה משהו אחר לחלוטין. וככה גם בסוכות של כולנו, אדם שרוצה שיבקרו אותו, אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, איזה זכות זה לקבל, אפילו רב גדול מהיום, אם היה בא אליו הביתה, כמה היה שמח, היום מוכן להכין הרבה, לעשות הרבה, לא שווה לטרוח להכין את הסוכה, קודם כל בשביל המצווה עצמה, אבל גם מרוויחים שהאושפיזין באים ומבקרים שם בבית. אבל ישנה שאלה מעניינת. את הסוכות בונים זכר ליציאת מצרים, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, בהוציאי אותם מארץ מצרים. שבגמרא יש שתי דעות, אם הסוכות אלה סוכות ממש, שבנו סוכות, או שהסוכות האלה זה ענני כבוד, שהיו עננים מקיפים אותם כשיצאו ממצרים, שבעת עננים מארבעת הצדדים, למטה ולמעלה, ועוד ענן שהיה הולך לפניהם. ויש לנו כלל, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. גם זה נכון וגם זה נכון. גם בנו סוכות וגם היה להם תענני כבוד שהקיפו אותם. כשהיו חונים במקומות מסוימים, היו בונים לעצמם את הסוכות. שאגב, יש מבנים שהיום קוראים להם נואמיס, הארכיאולוגים שמצאו במדבר סיני, מצאו מבנים כאלה, שרואים שיש מסביב קירות מאבן, באמצע יש עמוד, אבל אין תקרה. מה שמראה שהתקרה הייתה עשויה מסחך מענפים. לא ברור להם מה האנשים האלה היו אוכלים, כי אין באזור אוכל. אין, זה מדבר, אי אפשר לזרוע. ואתה רואה מקומות שגרו פה זמן, לא בונים דבר כזה בשביל יומיים. אין מקורות של מים בסביבה, אז מים שתו. מצאו בתוך המקומות האלה מחתשות, ולא הבינו מה הם קדשו כשאין בסביבה שום דבר. מצאו שם שאריות של חרוזים וכדומה, של תכשיטים שמקורם במצרים. זאת אומרת שמי שהיה שם היה לפני במצרים והגיע לשם. יהושע עציון, לא אדם דתי, אבל חוקר ארכיאולוגיה, חיבר ספר שנקרא תנ"ך האבוד. הוא טוען שאין ספק שהמבנים האלה הם של עם ישראל שיצאו ממצרים. שזה מה שכתוב בסוכות הושבתי את בני ישראל, בהוציאי אותם מארץ מצרים. כי באמת, מה הם אכלו? השאלה של המדענים שאין להם תשובה, מה הם אכלו? התשובה כתוב בתורה, אכלו מן שהיה יורד. מה הם שתו? היה בערה של מרים, שהיה הולך איתם. המכתשת שמצאו שם, המכתשות, התורה אומרת בפירוש, את המן היו קודשים במדוכה, היו יכולים גם לאכול את זה כך, אבל היו כאלה שהיו קודשים ועושים מזה עוגות,
גם הפתחים של כולם, לא היה פתח מול פתח, אלא כל הפתחים לכיוון אחד, כמו שאמר בלעם, מה טוב הוא אוהליך יעקב משכנותיך ישראל, שלא היה פתחים, הפתחים לא היו מכוונים אחד כנגד השני, שאחד לא יציץ למה שקורה אצל השני בבית. הרבה סימנים רואים שם, שיש דברים בגו במה שהוא אומר. גם הסיכוך הזה, שרואים שלא היה שם תקרה מאבן, אז זה כמו שכתוב בתורה, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, והוציא אותם מארץ מצרים. אי אפשר לקבוע בזה מסמרות לחלוטין, אבל הרבה סימנים מראים שהוא באמת צודק, גם יש שם קברים שרואים שהוציאו משם את מי שהיה. וכשעם ישראל יצא ממצרים, היו קוברים, אחר כך העלו אותם לארץ ישראל. יש כמה וכמה סימנים לדבר. על כל פנים, השאלה היא, אם אנחנו חוגגים את חג הסוכות ויושבים בסוכה, זכר ליציאת מצרים, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, והאושפיזין באים ומבקרים בחג הסוכות. למה הם לא באים לבקר גם בפסח? גם פסח זכר ליציאת מצרים. למה אין אושפיזין שיבואו לבקר בסוכות שלנו, בבתים שלנו, גם בפסח? הסבר יפה שיש על העניין הזה. ההבדל בין פסח לסוכות, בפסח כל אדם יושב בביתו. כתוב שיש מצווה בליל הסדר להוציא את הכלים הכי יפים, הכי מפוארים. יושבים כדי לחגוג את הבני חורין, את היציאת מצרים. לעומת זאת בסוכות יוצאים לארעיות. אדם יוצא מהבית, יושב בסוכה, נמצא במצב של ענווה, של פשטות, בלי כל הפאר וההדר, והוא מרגיש את עצמו שהוא ככה חשוב. האושפיזין באים בשעה כזו. דווקא כשאדם נמצא במקום שאין לו את האני שלו, אלא מרגיש אני כלום, כל העולם אבל אבלים, יוצא למרגיש את הארעיות שבעולם, אז הוא זוכה שהאושפיזין באים ומבקרים אותו. אף על פי שבפסח זה מצווה, לחגוג את הפסח ולבני חורין, אבל זה לא הזמן שהאושפיזין באים ומבקרים האבות וכל גדולי האומה בהיסטוריה. אבל כשנמצאים מצב של ענווה, של פשטות, אז גם יש את השפע ואת הברכה ואת עשיית הדשמיה של הערה גדולה שבאה מלמעלה. והשם יזכה את כולנו שנזכה באמת לחגוג את חג הסוכות כראוי, כהלכה, מתוך בריאות, בשמחה ונחת. אמן ואמן.